בוקר זה 24 לספטמבר 2012 כאן בפוטלה גסטהאוס ביישוב דנקה, היום החמישי של הטרק. בוקר טיפה קליל אבל לפחות יש שמש. באופק יש את ההרים שאתמול היו מאוד מעוננים, היום יש רעות נקייה, זה אחלה נוף. מקווה שימשיך ככה כל היום. בוקר טוב, אשריקו. כמו תינוק. כן. וואו, הרים מושלגים פה. כאן אני מצלם תרנגולות שפורטרים סוחבים אותם בדרך למננג. קצת מסכנות, דחוסות פה עמוק עמוק בתוך הכלוב. פה אנחנו על גשר מיתרים, ממש מדהים, בדרך לכפר צ'אמה. פה מלפניי זה ג'רמי, פה זה הנהר העצום, מפלון. וואו, ממש מגניב, וממש לא מפחיד. עוד מעט והגענו. בואו נסתכל אחורה. הנה הזוג הסיני שאיתנו. Say hi. ועוד מעט אנחנו נפגוש את המדריך שלנו, דורגה, שהוא קצת עצבני היום. בואו ניתן לראות מקום תפילה בודהיסטי. קצת הסבר על הדגלים. הצבע הצהוב מסמל את האדמה. הוא נמצא הכי נמוך בסולם השרשרת. הצבע הירוק מסמל את כל מה שמסביב שאנחנו דורכים עליו. האדום מסמל אש, לבן מסמל שמיים, או ככה אני חושב. כחול מסמל שמיים, אני חושב. לא, צודק. לבן מסמל רוח, כחול מסמל שמיים, וכחול נמצא תמיד הכי למעלה. זה היום החמישי לטרק האנפורנה, כאן בדרך לכפר צ'אמה. התחלנו את הבוקר מהכפר דנקה. הנוף פה פשוט משגע. הרים מושלגים, יערות עד. ואחלה של מסלול.